מערכת הפעלה שנמצאת בתוך הגן חיות, ניתן לראות אותה בצורה ברורה כאן למטה, מחוברת בתיל לתוך הבית ספר. אנחנו עכשיו נראה את החוט ממשיך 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 סלו לאורכו כולו, והנה נחשף לנו הבית ספר. תראה לי בבקשה את בית הספר. הנה כל בניין בית הספר. הנה בניין בית הספר. בוא נתקדם עם הפתיל כדי להראות שהוא מוביל לתוך הבית ספר. בית הספר ממולכד. תראה את החיות בצדדים. בית הספר ממולכד, אנחנו נמצאים בגן חיות. אפשר לראות פה חיות מכל הסוגים, אריות, בנות יענה, עופות, הכל ממולכד, הכל ממולכד. פה אתה רוצה? תמשיך בבקשה עם הפתיל, תמשיך בבקשה עם הפתיל, וכל הזמן תראה שזה מחובר לבית ספר. זה מה שאני מבקש, תראה את הבית ספר. תעלה לבית ספר. רגע, אני מוריד את הדלן, רגע. טוב, תמשיך עם הפתיל. פתיל ממשיך. אני ממשיך עם הפתיל. אני ממשיך עם הפתיל בין החיות. תראה רגע. חבלה. בוא נמשיך, בוא נמשיך עם הטייל. אמל"ח בחדרים. באחד החדרים נמצא אמל"ח, RPG, קלאצ'ים ועם רימונים. תמשיך בבקשה עם הטייל, כל הזמן תראה את החיבור לבית ספר. תראה את החלון של בית ספר. והנה מהגן חיות אנחנו עוברים בדיוק, עוברים בדיוק מהגן חיות הישר לתוך הבית ספר, שכפי שציינתי כולו ממולכד. בוא נראה. הנה הפתח שנפתח פה בקיר, אפשר לראות את החוצים עוברים מהגן חיות ישירות לבית הספר. בוא תראה את הפתיל. מצוין. בסדר, אני בסדר. יופי. תמשיך עם הטייל. תמשיך עם הטייל. תמשיך עם הטייל. בואי. בואי. קשרים נשאר פה, רק אני הולך עם הטייל. זה בית ספר, אפשר לראות אותו מרחוק. בית ספר שבו בדרך כלל במקומות מתוקנים. ילדים. חיים. לומדים. הבית ספר הזה היה ממולכד, מחובר לגן חיות שלם, והצלחנו לצאת ממנו בזמן.